תגידו, ידעתן וידעתן שמתוך 34 שרים בממשלת ישראל מכהנות רק 6 שרות? או שבראש 125 החברות המובילות במשק עומדת רק מנכ"לית אחת? או שכיום רק 23% מהספורטאים הפעילים הן בעצם ספורטאיות, לעומת 77% ספורטאים? מטורף, לא? בדיוק בגלל נתונים כאלה, אנחנו מקיימות את שבוע הנערה הישראלית 2024. שבוע הנערה הישראלית הוא מיזם ארצי של עמותת שוות, ששם את חן הנערות במרכז, ומעורר מודעות להזדמנויות, השאיפות והאתגרים של כולנו, דרך מפגשים מעוררי השראה. המפגשים מתקיימים ממש כאן, בבתי הספר, בהובלתן של אלפי נשים מתנדבות מכל רחבי הארץ, מכל המקצועות, הצבעים והגוונים, שנותנות הצצה לחייהן המקצועיים ותפיסת עולמן כנשים מובילות. למה אנחנו עושות את זה? כי אנחנו מאמינות שלכולנו יש מה ללמד וללמוד, וכי ככה אנחנו מגלות ומראות את הכוחות האמיתיים שלנו. כי העולם צריך אותנו, העולם צריך אותך. אז תראי אותך ותראי אותך לעולם. שבוע הנערה הישראלית 2024.